שלום לכולם, כאן אסתר מלציירת השינוי, מה שלומכם? הפעם אני יושבת וחושבת מה להעניק לכם לכבוד השנה החדשה. ודבר ראשון, לפני שהסקתי את המסקנה ולפני שהרעיון עלה לי, אני רוצה להודות לכם, לכולכם, לצופים שלי במשך השנה, לתלמידים שלי הנוכחים והוותיקים, על השנה הנפלאה שעברנו יחד. בכנות, תודה רבה לכם. דבר נוסף שעלה במוחי זה הרעיון להעניק לכם מתנה. ואני אשמח מאוד שניפגש יחד לסדנה של ציור אינטואיטיבי בחוף הים. זה נקרא ים של יצירה. כל אחד יביא איתו חומרים, מחצלות, צבעים, ואנחנו נעשה סדנה מדהימה, נרים כוסית ונברך אחד את ערעהו לשנה החדשה וברכות בים של צבעים. אז מתי והיכן? ב-10 לספטמבר, שעה 4:30, בחוף דדו בחיפה, כרגע זה מול סוכת מציל מספר 1, ליד המקום של אליהו. אז שנה טובה, נתראה בחוף הים, תבואו עם מצב רוח ותזמינו חברים. להתראות.